כן, אני אדסן רגע. כן, כן, בסדר, גמור, מאה אחוז. כאן אני הרנתי. אוקיי, מקדימה ללחוץ. יופי. אוקיי. תראה לי חיוך קטן. איזה יופי. למה פתאום אין אור? אתה רוצה להסביר לי? נתת לי היסטוריה. לא, בסדר, מאה אחוז. נהדר. מה אתה אומר? אני מודה לך מאוד. אני מעריץ אותך. אה, אוקיי.